חזרת עכשיו משלושה חודשי מילואים. לא בכושר, לא במשקל. חוזר להתאמן או שמעדיף להתקרבל בספת שיחלוף החורף? ואת, אולי היית בהיריון ולא התאמנת אותו דבר בחודשים האחרונים, או שהיית פצועה? איזה אירוע רפואי שהיה שהשבית אותך לכמה חודשים. אז איך בכלל חוזרים אחרי הפסקה? ולמה? אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. אנחנו הרבה... היה לנו איזו תקופה מאוד ארוכה שהשארנו בשגרה שלנו, דיברנו על נושאים, על תזונה שוב פעם, ועל נושאים שקשורים לפיזיולוגיה של המאמץ, ודיברנו על הדברים שתמיד מעניינים אותנו. קצת התרחקנו, אולי בכוונה, מהדברים שקורים בחוץ, להמשיך עם השגרה, להמשיך לתת מענה לאנשים שממשיכים לעשות ספורט, ומחפשים להמשיך לחקור, להתעניין, להתעמק. ולפני כמה זמן, פתאום, דווקא עכשיו, שכביכול יש איזושהי חזרה לשגרה, פתאום מצאנו את עצמנו כאלה שמלוות ספורטאים ליעדים שונים במסע מאוד מאוד קשה. זה אחת השנים הכי עמוסות שלנו בספורטאים עם יעדים קרובים וקרובים פחות על הפרק. יש לנו בערך מספר C של חבר'ה שרשומים לאיש ברזל בקיץ, ואותם אנשים בדיוק גם רשומים לישראמן. אני רשומה לישראמן. גם אני. אפרי רשומה לישראמן. כל אחת במקצה שלה, אז אנחנו רשומות לצ'אלנג' ישראמן, מאוד מתרגשות. מההתחלה אמרתי גם שתהיה תחרות, ואנחנו רואים שזה אכן קורה. מחנה אימונים אותו. מחנה אימונים בדיוק אותו שמכין אותנו, אז באמת אנחנו מאוד מאוד בפריחה בקטע הזה של הרבה מאוד אנשים שרשומים, ויחד עם זאת הרבה מאוד אנשים שרשומים ולא בלופ. ומבולבלים... ולא סגורים, ולא בטוחים, וקצת תורידו את הרגל מהגז, מכל מיני סיבות. והייתה לי גם איזו שיחה, פתאום שעוררה את הדבר הזה עם איזשהו מתאמן שחזר ממילואים, ובהתחלה כאילו איזשהו שמחה של יאללה, אני חוזר להתאמן, ופתאום איזו נפילה, וחוסר יכולת לצאת, ולהגיד לי, ואני זוכרת שאני אמרתי לו, תקשיב, אני באמת, אני לא יודעת מה זה לחזור ממילואים שלושה חודשים, אני עשיתי תעסוקות בחיי חודש פה, חודש שם, אבל בתקופה ש... הרבה פחות הייתי בתוך הספורט, ולכן זה פחות הטריד אותי בזמנו. וגם יש ודאות שאת מקבלת צו לאימון, את יודעת מתי הוא נגמר. כן, ידעתי שזה 30 יום, ואחר כך חוזרים לעניינים. עכשיו התקופות היו הרבה יותר ארוכות מזה, ועדיין מתמשכות, ופתאום אמרתי, אני לא יודעת מה זה, אני כן יודעת מה זה לחזור לא בכושר עם משקל עודף. עשיתי את זה פעמיים, בנסיבות שונות לגמרי, ואף אחד לא יספר לי מה זה לחזור לכושר, במצב כזה, כן, אני שמה בצד שאנחנו אולי טיפה ניגע בזה בהמשך, נושאים נפשיים וחוויות שחוזרות טראומטיות של אנשים, אבל אני מדברת נטו בעניינים הפיזיולוגיים, ואמרתי לקפרי שגם היא עכשיו במצב של חזרה לשגרה כמו מלכה, בוא נדבר על זה, בוא נדבר על החזרה הזאת ואיך עושים את זה, גם נכון, גם ברמה המנטלית, את הקשיים האלה, ונחקור קצת את הסיפור הזה, יחד עם את יודעת, גם אני חזרתי משבועיים חד-הורית. גדי לא היה... קיבלנו סטוריז נוגעים ללב. גדי, אנחנו ממש שמחים שחזרת. ואנחנו לא עומדים בזה יותר. כן. אז גדי נסע לשבועיים, נשארתי עם שלושה ילדים. היה די על הכיפה, אני חייבת להודות. גם גיליתי, וקודם כל שאני לא היחידה שמרגישה את זה, שהכל הרבה יותר מסודר, מתוקתק ומתנהל טוב, כשמישהו לא בבית. לא יודעת אם זה ספציפית הגבר או בכלל, כנראה שאתם רק מפרים. אבל היה סבבה, היה נחמד, היה גם קשה. אבל מה שהימם אותי זה כמה פעמים קיבלתי את המבט העצוב של איפה אבא. ואמרתי, הילדים שלי בסיפור הזה שבועיים, ולא אגיד להם את האמירה המתבקשת, יש ילדים שאבא שלהם בקושי רואים אותו כבר שלושה חודשים. אז כאילו אמרתי, איך מתמודדים עם זה? זה בכזאת עציבות כאילו הם מתגעגעים, או יש איזו ירידה? נכון. עכשיו, תמיד קוראים לזה, הולכים למילואים, אבל זה לא רק מילואים. יש אנשים שזה עבודה שלהם להיות בקבע בצבא. נכון. יש אנשים במשטרה, יש אנשים בימם, יש אנשים בגופי ביטחון אינספור בארץ, שכאילו לא נספרים תחת הכותרת אנשי מילואים, אבל גם הם חווים את המלחמה וממשיכים לחוות אותה, למרות שהרבה מילואימניקים קיבלו פס. בדיוק. טוב, אז אנחנו, לפני שנצלול רגע למה זה כל כך קשה, לצאת מהשגרת האימונים, בואו נקבל כמה שניות הצצה לתוך
חייו של מי שגויס למילואים, יואב, שמתאמן שלנו שגויס לגדוד חילוץ של פיקוד העורף, ובעצם שלושה חודשים בילה במילואים, וחוזר אלינו לאט לאט. אז יואב, ספר לנו על הקשיים באימונים. גם אז, השעות פעילות הן מאוד מאוד ארוכות, ועד השעות הן מאוד קטנות, ככה שמאוד קשה להקדיש לזה זמן, ולקום מוקדם זה, כמו שאומרים, כל שעת שינה שווה זהב. אז זה עוד משהו שמאוד מאתגר. אז אולי בבית, כשיוצאים לחופשה, אז לא, הסדרי עדיפויות משתנים כשהם מגיעים הביתה, בטח בתקופת לחימה. כל זמן פנוי שיש, אני מאוד רציתי להיות עם המשפחה. אז באיזשהו שלב שילבתי קצת הליכות או ריצות ביחד עם בני משפחה. אבל זה בטח לא משהו קל לתעדף. ובסוף אני חושב ביי. הדבר הכי הכי... אז באמת אנחנו, הדברים שאני, אז באמת יש לנו לא מעט מתאמנים שגויסו. אגב, באמת אני גם, לצד זה אומרת שיש גם הרבה אנשים שבלי קשר בתקופה הזאת, פתאום כאילו קצת איבדו את זה, אפילו שהם מנהלים שגרה רגילה, אבל כמובן גם יש הורים לילדים שלא נשמו או לא נושמים במשך תקופה מאוד ארוכה מתוך דאגות ומתוך חשש ולא לישון כל הלילה. אז גם פה יש איזה אנשים שהיה להם מאוד מאוד קשה עם זה, אז באמת יש הרבה מאוד אנשים שככה, מעבר לזה שגם קרה פתאום איזה מין דבר שגרם לנו להרגיש שהכל עוצר. לא בהכרח נכון, בצדק, נכון. אגב. כאילו, הנה, נגיד מההתחלה, אנשים אמרו, טוב, אין ישרמן, לא יהיה צ'אלנג' ישרמן. ואני אמרתי, חבר'ה, נלחמים פה על התחרות הזאת, היא תקרה, כאילו, צאו בזה. מעבר לזה שגם אמרתי, אוקיי, ואם לא תהיה, אז מה? מה, אני אהיה בכושר? כאילו, זה אסון גדול. בוא נתאמן. כן, בוא נשמור על מסגרת. אז אנחנו מתחילות לדבר על הסיבות שבגינן קשה להתאמן בתקופה כזאת, חווינו את זה בקורונה גם, את הסיבה הזאת. במקום אחר. נכון, שהכל מתבטל ויש תחושה שאין שום דבר, אין ודאות. ואם בקורונה היינו נאיבים ואמרנו, טוב, נו מה, עד עוד שלושה חודשים שיש לי את התחרות, זה לא יקרה, אין מצב. פתאום כאילו, ואז לא, מה, חצי שנה, מה, שנה, כאילו היה תקופה נורא נורא ארוכה, ואמרנו, טוב, נאיבים מטומטמים כבר לא נהיה יותר. עכשיו אני, אם אני לא סתם מתאמן, התחרות שלא תקרה. אני לא מעוניין להיות במקום הזה של המפח נפש. אז קודם כל, יש את העניין הזה. מעבר לזה, שגם יש לפה עניין יותר משמעותי שהוא הקטע המורלי, שהרבה, תקופה מאוד ארוכה, אנשים לא הרשו לעצמם אולי לשמוח, אולי ליהנות, אולי זה... יש חטופים, יש משפחות שמקבלות את ההודעה הכי נוראית שיש כל יום. מי אני עכשיו שאדאג בגלל שהתבטל לי איזה יעד, בגלל התחרות שלי? מה, מי אני ליד זה? כאילו, החוסר, אני מתאמנת בסטודיו של פילאטיס, כולם יודעים ומכירים ומוכירים, אבל באמת, גם ראש הסטודיו, היא לא הייתה במוד לעלות תמונות, היא לא מעלה תמונות, כל עוד יש מלחמה, כאילו זה לא... אז הרבה אנשים חיים את זה. לאט לאט, כן, אנשים מתחילים לחזור. ואני חושבת שגם פה צריך להבין שבאמת יש לשגרה איזשהו כוח נורא נורא חשוב ומרפא, כי אם דיברתי בהתחלה על זה, זוכרת שביקשו ממני להצטלם משוונק ולהגיד את הדברים שלי לקראת התקופה ולמה לשמור על שגרה זה חשוב, אז אמרתי קודם כל שאין לנו את הפריבילגיה, שאנחנו חייבים להיות חזקים בשביל המעגלים שסובבים אותנו, וגם שמוטיבציה אמיתית זה לדעת שיש אור בחוץ כשאתה לא רואה אותו. אז אני חושבת ש... בגלל זה גם אחד המתאמים שגם כן ביקשנו ממנו להגיד את רשמה, לא נשמיע את כולם עכשיו, אז אמר, מדי פעם שיצאתי, ידעתי שאני באה לאימון קבוצה. עכשיו, למה זה היה לי חשוב? אני כל מתאמן שלי, אמרתי, קודם כל, עוד לפני שזה, אמרתי, אני, ברור שאני הקפאתי לכולם, תאמנו, לא שאלתי, לא ביקשתי, לא אמרתי להם שיודיעו לי, אני הקפאתי מנויים, שיהיה ברור שאני תומכת בהם בדרך שלי, ואמרתי להם, אבל כשאתם יכולים, תבואו לאימון. כאילו, בלי שאלות, בלי זה, משלמים, לא משלמים. כשאתה יכול, תבואו לאימון. כי היה לי חשוב ש... לראות את הזיק הזה של האור בחוץ, כי באמת זה אנשים שכל כך התנתקו מהשגרה, ואני חושבת שבגלל זה מאוד מאוד חשוב, וכן מתאמן שם, ואמרתי להם, אם אתה יכול, שים נעליים 20 דקות, תזכור שאתה יודע איך זה, איך זה מרגיש לרוץ, תזכור את התחושה, את האדרנלין, כי אנחנו, כי בסוף הרי, אנחנו בתוך הדבר הזה, כי הוא ממכר. כלומר, יש שני אקטים שעובדים במקביל. האחד זה שהגוף שלנו לא אוהב לעשות דברים שהם לא באזור הנוחות שלו. בהגדרה, כאילו, כקטע אבולוציוני, הישרדותי, אנחנו לא אוהבים לעשות דברים שהם לא. יחד עם זאת, יש גם את האינרציה. כלומר, כשאנחנו מתרגלים לעשות משהו, אז הוא עושה לנו מאוד מאוד טוב, ונורא נורא קל לנו לעשות אותו. אבל מהמקום הזה של אני לא רגיל לעשות, אני לא מתוכנת לעשות משהו שהוא... לא בשיווי משקל שלי ולא בנוחות שלי, והוא מבזבז לי אנרגיה, לבין האינרציה הזאת, צריך לייצר איזשהו גישור על הפער. וברגע שאני, תוך כדי תנועה, ואני רגיל כל בוקר לקום, ומיד אחרי שאני יוצא, מצחצח שיניים, אני כבר נועל נעליים ויוצא החוצה, פתאום עכשיו קורה דבר שמשכיח ממני את זה,
עכשיו אני צריך לעשות את כל הדרך הזאת חזרה למקום שבו אני כבר רגיל לזה. נכון, וגם בשגרה שלי אני מוקף באנשים שמכירים אותי כספורטאי. בין אם זה המשפחה שרגילה שאני כל יום משש עד שבע נעלם לאימון, בין אם זה החברים בקבוצה, ופה אני פתאום מוקף בעיקר בפחממות. בבורקסים. בורקסים, בדיוק, בשקם. ואין את ה... זה מאוד מאוד קשה, כל האנשים, גם אנחנו חושבים, כאילו מילואים זה לוחמים בעזה, שזה באמת הקיצון, אבל רוב המילואימניקים הם תומכי לחימה, רוב הצבא, שני שליש זה צריך להיות תומכי לחימה כדי לתמוך בלוחמים. ואז הם במשמרות, בחמל. שהן אכזריות, שהן קשות, שהן שעות על גבי שעות, אבל הן בקרבת בקרייר. כן, ואתה אומר, רגע, אני לא הלוחם בקצה, אז אולי אני... כן אמור להיות יכול, אבל לא, אין לך גם לך אין שגרה, ואין לילה, ואין יום, ואתה גמור מעייפות, ולקחו לך את כל ה... דיוויד חברנו היקר, שגם כן חזר לו מזמן ממילואים, אז מה, הוא היה כל יום עושה מ-12 עד 12. כאילו, 12 בלילה עד 12 בבוקר, אז גם אין לך לילות, ואז כשאתה מסיים, אתה איכשהו צריך ליפול לשינה, שגם כן היא לא שינה, בגלל שאתה בתוך אוהל וצהריים, אז לך תישן, כי או שחם לך מדי או שקר לך מדי, ולך תצטייד על זה. גם אני עשיתי 12 עד 12, כן. בחודשיים, חודש שמיני, חודש תשיעי, ובאמת היה מזעזע, אבל יש אנשים שיש להם שלושה חודשים מחוץ לבית הזה, נכון. מי אנחנו שנתלונן. בדיוק. טוב, נראה לי שמנינו ככה את כל הסיבות למה זה קשה. נכון. ועכשיו בוא נדבר על איך חוזרים מכל הטוב הזה. אני גם רוצה להגיד שזה נכון, אמנם מילואים זה הדבר האקטואלי, וזה הסיבה והטריגר שבגללה החלטנו להקליט את הפודקאסט, אבל אנחנו רואות פה קווים מקבילים לחזרה מאימונים, לא רק ממילואים, כן? אז כמו שהזכרנו, גם אחרי תקופה של הריון ולידה, גם אחרי תקופה של פציעה, אין מה להשוות את ה... קושי הנפשי ואת הפוסט-טראומה שחווים במלחמה, אבל כן, יש קווים משיקים מסוימים שאפשר לקחת וכלים שאפשר להשתמש בהם, גם בפציעה גוף עובר טראומה מסוימת, גם בלידה גוף עובר טראומה מסוימת. אני חושבת שהקושי היותר גדול במילואים זה האי-וודאות. כשאני נכנסת להיריון, אני יודעת שעכשיו יש לי 9 חודשים ועוד חודש וחצי, שאני יוצאת מכושר, והקיול ציפיות שלי מול עצמי, ובהתאם. ואותו דבר בפציעה, אמנם הפציעה באה אולי משום מקום ומפתיעה, אבל ברגע שאתה בתהליך של שיקום מפציעה, אתה לא מצפה עכשיו לחזור לאימון הראשון בפול פאוור, ואתה יודע שזה ייקח זמן וזה הדרגתי. ואני חושבת שבמילואים יש פה יותר אלמנט של הפתעה ואי ודאות, מתי זה ייגמר, אם בכלל אני אחזור לשגרה שלי. בדיוק, אבל כן, בסוף אני חוזר, ואני חושבת שגם אחד הדברים שגם אמרתי, אנחנו כאילו מתרחקים מהספורטאי שהיינו, באיזשהו מקום, אם זה מסיבה כי בחרנו ועשינו איזושהי תקופת פאוז, או אם זה כי אנחנו במקום אחר, או בגלל שנכפה עלינו לצאת מכושר עכשיו. וזוכרת שבאה אמרתי למתאמן שלי, שוב, גם באמת הרבה פעמים אנחנו, ברגע שמשהו נקטע ונקטע להרבה זמן, אנחנו כבר לא בדיוק זוכרים איך זה היה אז, איך זה קרה. אנחנו מרגישים שאנחנו כבר לא באותו מקום, אולי אנחנו לא נהיה באותו מקום. ואני זוכרת שפעם אמרתי למתאמן שלי, קודם כל, אם פעם היית שם ואהבת את זה, זה שם, זה קיים. כלומר, גם כמו שאני אומרת לנשים אחרי לידה, בסדר, הכושר עובד, זה ברור, הוא נעלם, הכל בסדר, אבל אם מה שהיית, אתה יכול להיות. כלומר, הגוף שלך הביא אותך לנקודה מסוימת, הוא יכול לחזור לשם, והרבה מעבר לזה. כלומר, אני יודעת שגם אני לא הייתי בטוחה כבר שאני אחזור להיות הספורטאית שהייתי, ובסוף כן, אני חושבת שאני בכושר יותר טוב אפילו מהכושר שהייתי בו, אבל כן, אני חושבת שכשאנחנו חוזרים, צריך לצאת להגיד, אני כבר לא, אולי באמת אני כבר לא מי שהייתי. מכל מיני סיבות, כי אנחנו כל הזמן משתנים, ואנחנו כל פעם מגיעים במקום אחר. ואני זוכרת שמה אמרתי למתאמן שלי, תחשוב על עצמך כמשה, סתם 2.0. כאילו אתה, תחשב הגרסה החדשה, השיקו אייפון חדש, זה לא מה שהיה, את הגרסה אחרת, מחודשת, עם פיצ'רים שונים, יש פיצ'רים שזרקו, לא היו טובים, יש פיצ'רים שהוסיפו עכשיו. אז קודם כל תחשבו על זה כזה דף חדש, כאילו משהו אחר, ואתם וכן, להגיד, קודם כל, אני חוזר לשגרה כשגרה. אני לא חושב על מה אני אשיג בכל אימון, אני גם מקייל אולי לגמרי לחלוטין את הספים שאני מכיר על עצמי. שזה עוד דבר, שאני בא אליי מתאמן עם אפס כושר, אז אחד הדברים שעשיתי, נתתי להם איזושהי תוכלית התחלתית, שהיא פשוטה, קלה, ושברור שהם יעמדו בה. אבל אני אגיד פה משהו שמתחבא בין השורות, זה... הקיול ציפיות הזה הוא בעצם נועד למנוע את החשש מכישלון. כן. כי אני באה, זה לא שאני מתאמן חדש שבא מאפס. אני באה, אני זוכר מי שהייתי. אני אכלתי לרוץ על T של 4, ל-FTP של 250. איפה אני עכשיו? מה הקשר?
וזה אז... באמת בן אדם אחר, כמו שאת אומרת, זה גרסה אחרת, ולא צריך להסתכל על זה, כי אחרת החשש הזה מכישלון יביא עוד גלגל נכון. שלעולם לא תחזור. אז בדיוק, אז מצד אחד צריך לעשות איזשהו ריסטארט, ולהגיד, מצד אחד אני חותך את כל מה שהכרתי על עצמי אז, ואני מתחיל מאיזושהי נקודת התחלה, בידיעה שמה שאני תמיד אומרת לכולם, שתמיד לחזור יותר, חוזרים יותר מהר משמתחילים מההתחלה. כי בסוף כן, לגוף יש זיכרון, ואם פעם לקח לך להביא את עצמך שנה לרוץ מרתון, היום אתה כנראה תוך חודשיים אתה תרוץ למרתון שרצת אז. ומצד שני, הזיכרון האנושי קצר טווח מאוד, נכון. ואני זוכרת שזה היה כאילו, זה היה אתמול, מה, זה, בשנייה הגעתי לכושר של המרתון. אז לא, דווקא, אני חושבת שהרבה דווקא, אולי לפעמים מפחדים, לפעמים, חלק אולי זוכרים את זה אחרת, וחלק אולי דווקא להפך, אולי מפחדים שמה, עכשיו אני שוב צריך לעשות את אותו תהליך שעשיתי בהתחלה, שלקח לי איזה שנתיים עד שהגעתי לכושר של איש ברזל, אז אומרת להם, לא, אתה כבר עשית 1, 2, 3, לזה אתה תגיע לכושר הרבה יותר מהר. דוגמה, אמיר אלפיה שאמר שהוא הולך להשתתף בצ'אלנג' איסטרמן. המלא. המלא. אחרי שלושה חודשי מילואים. כאילו, ברור שלחלק מהאנשים זה נראה טרפת, אבל אני שמכירה את התחום, את הענף, ואת הפרסונה, פחות או יותר, אני אומרת, אוקיי, בן אדם שעושה איש ברזל, בהוואי, בזה, בפה, בשם, בתוצאות טובות כמו שהוא עושה, כנראה שבכל יום נתון יכול לעשות איש ברזל, ואם הוא לא יתאמן בכלל, אז הוא לא יעשה איש ברזל ב-10, 9.5, רגיל, אז הוא יעשה חצי שעה יותר, 3.5 שעה יותר, שבשביל אנשים מסוימים זה המון, אבל בשבילו זה עדיין שם אותו במקום מאוד מאוד טוב. אני חושבת שזה אחד התהליכים שדיברתי עליהם כחלק מההיריון, שאני אמרתי, אני יוצאת לאימון, שהמטרה שלי באימון היא לצאת לאימון. זה המטרה. אין שום מטרה אחרת. לא אכפת לי... כמה טוב עשיתי את הסטים, אם בכלל עשיתי את הסטים, שלא לדבר על הקצבים שלהם, זה פשוט לא מעניין. אני יצאתי לאימון, זהו, זה הניצחון שלי. ולזה גם אני תמיד אומרת למתאמנים, אני חושבת שגם בזה הכוח של קבוצה, להגיד, בן אדם, קודם כל, תבוא, פשוט תבוא, אני אעשה את הכל משם. אני כבר אגיד לך מה לעשות, איך לתת, תוך כדי הסטים אני אגיד לך להגביר, להוריד, תבוא, פשוט תבוא, אני אקייל לך אימון משלך, מה שאתה תצליח לעמוד בו, שלא יפרק אותך. רק להגיע, כלומר, להוריד את החששות, את הציפיות, אפילו אל תדע מה הולך להיות האימון קודם. לפעמים זה הרבה יותר קל. נקודה נוספת שרצינו לדבר עליה, זה באיזה אנשים אתה מקיף את עצמך. בדיוק. אז בואו נגיע באמת לסטורי שעלה לא מכבר, שבו אני מנבלת את פי בצורה שלא הולמת, ונכנסת באים אימא של המתאמן שלי. אז קצת ב-behind the scenes, אנחנו נעמד, יש לי, כאילו, תום המתאמן, הוא יש לו חווה תקופות של יותר ופחות מוטיבציה, עושה את כל התהליכים שלו, אני יודעת כשהוא נופל להיות שם, באופן כללי, אני בתקופה הזאת נהייתי הרבה יותר... מכילה? מכילה בדרך... מכילה? לא, לא, לא. אוספת, מגייסת ומשגרת. לא מכילה. אל תתני לי יכולות שלא בהכרח יש לי. שאגב, זה כאילו, זה אני פחות. מכילה, מכילה, אבל תעוף לי מהעיניים. אני ראיתי את הסטורי הזה, ואמרתי, אני לא יודעת מי נהנה יותר. ענבר או תום? אני חושבת. אז הקיצר, אני כל פעם צריכה לתת לו את הסתירות האלה שיגיע לאימון, ואז אנחנו כבר, כאילו, כבר התחייב שהוא מגיע לאימון הזה, אני נעמד בתדריך, איפה תום? אומרים לי, הוא באוטו. הוא במה? מתחמם באוטו. עכשיו, גשם זה לפות בחוץ. כן. קורימים. חשוב לציין. קורימים. אז אני אומר, טוב, חבר'ה, אני אוציא אתכם לחימום, ואני מתקשרת לפרק את הילד. השעה 6:03 בבוקר. בדיוק. מתקשרת אליו, ואז כמובן הסריטו את זה, שאני אומרת לו, אני אפרק אותך מכות, אני אקרא אותך, אני אגמור אותך, אני אשמע אותך שאם אתה לא מגיע עכשיו. ואז גם הוא הגיע, ואמרתי לו את האמת, כי... האמת, את יודעת, האמת... אני, כשהמתאמנים מגיעים בשש, זה כי אני כבר הייתי בחמש ועשיתי את האימון שלי. אז אמרתי לו, מה שעבד לי, ושזה קרה באמת, אני רצתי בגשם, אני כל כך רציתי למות, שאני לא הרגשתי שיש גשם, אני הייתי עצוקה לרצות לנסות לא להקים מהסט הקשה שהיה. אז אמרתי לו, אתה כל כך, אתה לא תשים לב שאתה, אתה לא תאמין שאתה חי, אתה בטח לא תשים לב שיש גשם. צא לאימון, הכל יהיה בסדר, וזה ככה. עכשיו, אז אני אומרת שבסוף, ואני רוצה להביא את זה מעולם אחר, יש לנו כל מיני סוגים של אנשים שמקיפים אותנו, והם מוציאים מאיתנו כבן אדם דברים שונים. ואם אני נותן את הדוגמה, זה כמו שקורה לנו איזה משהו, בחיים, מעליבים אותנו, פוגעים אותנו, משפילים אותנו, whatever, לא יודעת מה, קיבלנו נכשל בציון באוניברסיטה, אני לא יודעת מה. ואז אנחנו כאילו אוספים את עצמנו, ואנחנו על זה, ואז את מתקשרת לאמא שלך, ואיך שהיא עונה לך, כן, אינברי, את אומרת... ואז כאילו יוצא לנו כל הבכי, כל ההשתנקות, כל הזה. כי יש משהו בבן אדם מסוים שנותן לך איזשהו תחושה שאתה יכול לפרוק, שאתה יכול להוציא, שאתה יכול
שזה על הכיפק בהמון המון אספקטים של החיים, ובאספקטים מסוימים זה יכול להיות דווקא לא מועיל. כי אם אני רואה, כאילו יש כאלה נשים שיראו את הבן זוג שלהם על הקווים בתחרות, ואיך שהם נראו אותו, הם, קשה לי, אני לא יכולה, כאילו, מוצאים מהם איזושהי קבלה ויכולת להוציא את זה, לשחרר. ואז אני יודעת שנגיד אני, כשאני על הקווים עם מתאמן, אני יודעת שהתפקיד שלי זה להיות הבן אדם שבשבילו הוא יאסוף את עצמו, שינער אותו, שיקפקף אותו, שיוציא אותו מזה. ויש את האנשים האלה שמוציאים ממך את הדבר הזה, שאתה יודע, נגיד, עכשיו, אז אני אומרת, שאני הייתי בישראמן ב-2016 ועשיתי את המלא, אז דווקא אמא שלי הייתה המקום מהפוך בשבילי. כלומר, כל כך רציתי שלא תדאג לי, שאיך שראיתי אותה, אספתי, חייכתי, הכל בסדר, אמא שלי, אחרי זה קלתי, אני רוצה לפרוש, הולכת, כאילו, רואה אותה, וואו, אני בסדר, אמא, רואה את גדי, אני לא יכולה יותר, ככה, כל פעם זה היה לסירוגין. אז כאילו, יש את האנשים האלה שאנחנו תמיד נאסוף את עצמנו בשבילהם. אז זה התפקיד שלה, כלומר, שיש לי עוד מתאמנת שהיא גם כן אחרי לידה, אז היא יודעת שאם היא תתקשר לחברה שלה והיא תגיד לה, לא ישנתי כל הלילה, אז היא תגיד לה, מאמי, תשארי לישון, הכל בסדר, מגיע לך, את אחרי לידה. היא יודעת שאם היא תתקשר אליי להגיד לי שהיא לא ישנה כל הלילה, קודם כל היא כבר לא תעשה את זה בחיים שלה. כי היא יודעת שאם היא תתקשר אליי, אני אגיד לה, חמודה, את יודעת כמה לילות אני לא ישנתי ויצאתי לאימון והיה פצצה? כאילו, בסדר, אז לא ישן. צעים הייתה אימון איתי, ולכי תצפקי שנץ. כאילו, זה לא מעניין אותי, תעופי מהבית. תעופי מהמיטה שלך. אז אנחנו צריכים את האנשים האלה שלא מאפשרים לנו להתמסכן ולהתבחין. את האנשים שאוספים אותנו, שעוזרים לנו. וכל אחד יש לו את האנשים, והוא צריך לדעת מי עם האנשים האלה שלא ייתנו לו לוותר, שיגרמו לו להמשיך. וזה נכון בחיים, בטח בתקופות כאלה, וגם הרבה מאוד במרוצים. תמיד אני אומרת, תרחיקו מהקווים. אנשים שלא עושים לכם טוב, אתם לא צריכים אותם שמה. אל תיתנו לבן זוג, גם אם הוא מקסים, וגם אם הוא נהדר, וגם אם הוא אוהב, וגם אם הוא מכיל, לבוא ולרוץ איתכם קילומטרים מסוימים, אתם יודעים שהוא יגרום לכם לעבור להליכה. נכון. כאילו זה לא... זה לא לשם. ומצד שני, כן, מתאמנים מבקשים, אבל אני צריך שתעמדי בקילומטר ה-16, כי שמה אני עבר להליכה. בדיוק. שמה תחכי לי. נכון. ושמה אנחנו... בדיוק, וזה התפקיד, או לראות בן אדם ולהגיד לו, תקשיב, אתה... כמה אנשים בטלין אמרתי להם, אתה קולט שאתה יורד מתוצאה כזאת וקצות, אם אתה עכשיו מחזיק קצב כזה וכזה? בום. בום, הוא רץ על הקצב הזה. ולפני זה הוא היה עסוק בלהיות מסכן, ובכלל הוא לא ראה את התוצאה הכללית, והוא לא ידע. עכשיו, ברור שבדיעבד, זה מאוד הודו על זה, כי זה נתן להם לעשות תוצאה שהם לא דמיינו שהם יעשו. אז התפקיד שלנו זה גם לראות את האנשים, וגם לדעת לאסוף אותם. וגם כמובן, לעזור להם להיכנס בצורה שהיא מצד, כאילו, ולשחק את הדבר הזה, שמצד אחד באמת לדרוש מבן אדם לצאת ולא לוותר לעצמו. מצד שני, גם כשהוא לא, כן מוותר לעצמו, לדעת לא להלקוט אותו על זה, להראות לו שיש דרך להמשיך, ולייצר לו גם סביבה שהיא לא מייצרת איזשהו חשש מדי, ורף שהוא גבוה מדי, שהוא לא יעמוד בו, ואז הוא יתבאס. כן, זה מזכיר לי גם קצת את האנשים שמפחדים לבוא לתחרויות. זה גם עניין של ציפיות, כאילו... אני אבוא עכשיו לצ'אלנג' ישראמן, ואני יודעת שתהיה לי את התוצאה הכי גרועה שאי פעם הייתה לי בצ'אלנג' ישראמן, וזה ממש ממש לא מעניין אותי, וזה לא אכפת לי, ואני הולכת ליהנות הכי בעולם, ויהיה לי כל כך כיף לקבל את הראל ב-T2 לעמדת הנקה שגיא הולך לפתוח לי שם, נכון? והולך להיות פשוט קסם, יהיה כאילו, יהיה כל כך כיף לעשות את זה, כי אני אהיה אחרי. וכאילו, כמו שאנשים אומרים, אני לא רוצה לעמוד על הקו זינו, כי אני מפחד. נכון, אבל אני חושבת שדווקא פה אפשר גם לקחת את זה למקום אחר, כי תמיד אני גם אומרת שהרבה פעמים שאני אשאל ספורטאי מה התוצאה שהוא הכי גאה בה, או מה התחרות שהוא הכי היה בשוק בעצמו ומופתע, תמיד הסיפור יתחיל בסיפור אנדרדוג. נכון. כלומר, תמיד זה יתחיל ב... בכלל לא התכוונתי לבוא למרוץ, בכלל לא חשבתי שאני זה, בדיוק סיימתי מחלה. כי דווקא צריך לקחת את זה למקום חיובי. דווקא הפרק זמן, החלון ההזדמנויות הזה שאנחנו גם ככה לא אנחנו ולא הסביבה מצפים מאיתנו לכלום, הוא חלון מדהים, כי לא משנה מה נעשה, זה יהיה סבבה. ודווקא אין את הציפייה של התאמנתי נורא נורא קשה. כי בסוף, נגיד, שבאמת, גם אני חזרתי להתחרות בצ'יק ביד אחרי כל הרעיון שלי, וזה היה מגניב. אומנם נראיתי כמו, נראית לי, ויתן על אופניים. נראה שהתבלבלתי במקצה. כאילו, סחבתי על עצמי. נשמע, אז מה אני אגיד? אני 20 קילו מעלייך. לא, אבל השאלה היא כמה אנחנו מנקודת המוצא. אז גם אני מסתכלת ואני אומרת, למה? מה, חשבתי לעצמי? אז גם אני תמיד הייתי במשקל עודף וכאלה, וגם בכושר לא כושר, אבל
ולא אמרתי, כאילו, אבל למי אכפת? כאילו, עצם העובדה שאני אסיים, כולם יגידו, וואו, מדהים, כאילו, חודש אחרי לידה, חודשיים, שלושה חודשים אחרי לידה. זה גם ככה היה מהמם את כולם לראות אותי מסיימת לתוך תינוק ניובורן. כאילו, זה לא משנה מה הייתי עושה. אז גם פה, כאילו, ברור לכולם שאתה אחרי צבא, ברור שאתה אחרי פציעה, או אחרי זה, או אחרי תקופה שלא התאמנת, במשקל העודף שלך, בכושר הירוד שלך, אבל גם לא, אתה לא מצפה מעצמך לכלום, אף אחד לא מצפה ממך לכלום. מדהים, אתה רק יכול להפתיע מכאן ולעשות את תוצאת חייך, או סתם פשוט לעשות תחרות שהיא מספיק סבירה ולא מביכה. בסוף, גם חלק מהעניין הוא, בסוף הרי תמיד אני אומרת את זה, כלומר, שיש שני אספקטים לתחרות. האחד זה איך אני מגיע אליה, והשני זה מה אני עושה עם מה שהגעתי איתו. והחלק השני של המשוואה הוא תמיד תורם לי. כלומר, תמיד אני יכולה ללמוד איך לנהל את הכוחות שלי טוב יותר, באשר הם. אבל זה תמיד, וברור ש... שהגעתי להוואי, וכן התכוננתי נורא הרבה, וכן ציפיתי נורא הרבה, והייתי בכושר טוב, אבל גם ברור שהחרדה מזה הייתה בהתאם, ברור ששלשלתי על קו הזינוק, סתם לא באמת, אבל כאילו, מטאפורית. אבל ברור שהייתי מאוד מאוד לחוצה, כי גם ציפיתי מעצמי להרבה, וכי ידעתי שאני מסוגלת להרבה, וגם היה פה הרבה על הכף, כאילו, גם השקעתי, ושילמתי מחיר, מה, כאילו, עכשיו, אם זה לא יתקיים, אז אני אתבאס. ופה יש משהו אחר, דווקא, זה הפוך, תסתכלו על זה בקטע החיובי. גם ככה לא באמת השקעתם, לא באמת התאמנתם כמו שצריך. אז מה זה משנה? כאילו, זה לא שהשקעתי, השקעתי, התאמנתי, הגעתי לשיא חיי, ובסוף אני חרבנת. בסוף, אתה סיימת, זה כבר ניצחון, ולמדת על עצמך. בכל תחרות אני יכול ללמוד על עצמי מלא דברים ולראות למה אני מסוגל. כן, ובתור מי שרואות את אלה שכן הגיעו לאימון, וכן קמו, למרות שהיה להם רק אפטר, ולמרות שהם לא רצו והם חששו, אנחנו רואות כמה זה עושה להם טוב. לא משנה, באמת לא קרה לי מישהו שהגיע לאימון ואמר, וואי, איזה בסה שבאתי. אני כזה גרוע, אני כזה, לא שמעתי את הדברים האלה. נכון. זה רק בראש שלכם לפני שהגעתם לאימון. בדיוק. זה גם דבר שתמיד, תמיד עדיף לצאת. כלומר, גם עכשיו אנחנו, גם בתקופת חורף פתאום מאוד קשה, כאילו מאיפה זה הגיע לנו? בחיים אני לא זוכרת בכל שנותיי כמאמנת שכל כך הרבה ימים אתה... רטוב. אתה רטוב. כבר לא נשארו גרביים ונעליים להחליף. בדיוק, גם כל פעם, גם כל הקטע הזה שפתאום אני, נגיד, עשינו אימון טריינר מאוד מאוד ארוך. אגב, כוחה של קבוצה. אמרתי להם, מי היה מאמין שתהיו 3 שעות על הטריינר, אבל כשאתה עם מסך פתוח ואנשים רואים שאתה תצא, אז אתה מסיים את האימון. ואחר כך הייתי צריכה, כל פעם אני פתאום צריכה להחליף את כל הבגדים של הטריינר, כדי לצאת החוצה ולא לקבל איזה מכת קור בחוץ, כי אנחנו פשוט, מה זה, לסיים את הריצה, ושוב פעם להחליף הכל, כדי שאני שוב פעם לא אתקרר. אז התקופה, אנחנו מוצאים את עצמנו הרבה מאוד, עושים אימונים מכל מיני סוגים, פתאום גם הטריינר נהיה אח, אכל מלא. זה בסדר? אפשר גם לעבוד איתו. הכוכבים בזוויפט. כן. בבני נתונים. כן, כי באמת זה כבר, כאילו, אני מאמינה בלרכוב בגשם, אבל בגבולות הסביר. ובסוף, זה נכון שאנחנו גם מתחרים בגשם, אבל אנחנו מתחרים בכביש סגור, ולא בכבישים מאוד רחבים. אז זה סיכון שאני קצת יותר מתקשה אם לקחת אותו. אבל שבוע הבא אנחנו יורדים לאילת למחנה אימונים, אז אני בטוחה שיהיה שימשי וסבבה, וזה פחות יהיה האתגר שלנו. אם נדבר קצת על מחנה אימונים ותפקידו, אז גם מחנה אני תמיד חושבת שהוא איזושהי הזדמנות טובה דווקא לאנשים ש... מתברברים עם עצמם, וכן מתאמנים ולא מתאמנים, פתאום אתה, שוב פעם, כמו שאמרת, כי הסביבה היא כל כך, כל כך חשובה בדבר הזה, אז שאתה כל היום בצבא, עם אנשים שספורט הוא לא החיים שלהם, זה דבר אחד, אבל כשאתה פתאום מגיע עם הקבוצה לשלושה, אם שאתה רק בתוך הדבר, ואין לך לאיפה לברוח, ואין לך אופציה לא לקום לאימון, ואתה רק בתוך אווירה שהיא ספורטיבית, אתה גם חוזר אחרת, יותר מכונס, יותר מגויס, יותר בעניין. אני מתה על מחנות אימונים, זה פשוט קייטנה למבוגרים, שדואגים לך כל הפסיליטיז, רק נכון. תוכלי, תשני ותתאמני. בדיוק, אבל תמיד אני אומרת שזה הכי קרוב שלנו לספורטאי מקצוען. נכון. סוף שבוע אחד אתה מתייחס לעצמך כמו מקצוען, כמו באיטליה. נכון. ככה, שבוע אחד נכון. אני כמו מקצוען. אני זוכרת שבלקראת הסוף אמרת למלצרית בחדר אוכל, אבל מי ישאל אותי איזה קפה אני רוצה? נכון, לא שאלו אותי מאז. ומי יכיל לי, ואיפה אני אזרוק את הבגדים שלי, והם יחזרו מקופלים כבר בערב. נכון, זה לא קרה, בטח בגשם. כל הבית יש לו צחנה של נעליים רטובות. אז אני... תאמר, אלו הדבר הכי רחני בבית. נכון. גם הכי קאקי. יש לו ריח של תינוק. גם הכי קאקי. לא, זה עדיין שלב שהם מריחים טוב תמיד. נכון. אז אני... את המחנה אימונים איסרמן הראשון שלי, אני עשיתי בכלל בלי להיות רשומה לאיסרמן. אני
מתה על מחנות אימונים, ואני חושבת שזה באמת שווה להגיע בכל, בכל מצב. בדיוק. אז אם אנחנו מדברים שנייה על התועלת בזה, אני רואה תמיד את המחנה אימונים כאיזה משהו שהוא נקרא בהגעה המקצועית קרש סייקל, שאנחנו עושים איזשהו, מייצרים הרבה מאוד, הרי בסוף אנחנו יודעים שכל נושא הכושר הוא משחק של, של העמסה, התאוששות ועלייה ואדפטציה. כלומר, אז אני מייצרת איזשהו שבירת המערכת, ואז בזכות התאוששות מתאימה אחרי זה, אני מייצרת עלייה, אדפטציה טובה יותר ועלייה בכושר אחרי זה. ומה שקורה במחנה זה שאני באמת מייצרת עומס מאוד מאוד גבוה, מצד אחד. מצד שני, אני באמת הוא מתאפשר בגלל שאני מנותקת. כלומר, זה נכון שאני יכולה גם בבית לעשות את אותו סייקל, אבל זה אף פעם לא יהיה אותו דבר, כי תמיד אני לא ישן כל כך טוב, כי אני כן צריכה לנסוע ולהגיע לאימון, ולא הכל קרוב לי ולא הכל נוח לי. ואני חוזרת הביתה. אני צריכה בדיוק לשטוף כלים ולהעביר סמרטוט ולארח בערב או להגיע לאירוח. זה תמיד לא אותו דבר. ההתאוששות היא אף פעם לא טובה. אני הרבה בנסיעות, אני הרבה בהתרוצצויות. ובמחנה אימונים אנחנו תמיד הפוך. כאילו אנחנו 100% בתוך האימונים, ואז אנחנו יכולים גם לייצר עומס שהוא יותר גבוה מהעומס שאנחנו נעשה אם אנחנו נהיה בבית. ומעבר לזה שגם לנו יש איזשהו יתרון מאוד גדול, שאנחנו עושים פה תחרות שהיא במגרש הביתי, ולכן אנחנו יכולים לחקור את המסלול ואת עצמנו בתוך המסלול, ולקבל מזה תובנות. בסוף הרי צריך גם להבין את סדר הדברים. אנחנו כן עושים את המחנה, תמיד אני אומרת, זה לא שהמחנה הוא ייצר את כל המוכנות שלך לתחרות, הוא עושה איזשהו סיכום וסגירה. אז כמו שאמרתי, אז הסייקל הזה הוא דבר שהוא טוב תמיד, גם אנחנו עושים גם מחנות רכיבה לפעמים, ונעשה בטח, כאילו, באפריל אנחנו נעשה איזה מחנה רכיבה ארוך, שהוא גם כן מייצר את אותו אפקט, הוא לא צמוד לתחרות המטרה שלנו, אבל הוא כן פותח את תקופת האימונים בצורה יותר טובה, אז אנחנו מייצרים עומס מאוד גדול, ומעבר לזה אנחנו גם באים לבחון את עצמנו, שזה החלק השני של המחנה, כי אני רוצה לראות איך אני מתמודדת, על ידי, אבל אני צריכה כבר להגיע עם מספיק דאטה, כלומר תמיד אני אגיד למתאמנים שלי, אני לא אחרי המחנה אגיד לכם איך לעשות את התחרות שלכם, אני קודם כל אגיד לכם, עכשיו, איך אני חושבת שאתם צריכים לעשות את התחרות שלכם? ועכשיו אנחנו נבחן את זה. בתנאים מסוימים שאנחנו נקבל באותו יום. בדיוק, כלומר, לא, אבל אני אומרת, אני כבר בסימולציה רוצה שתתנסה בעצימות השחייה, בעצימות הרכיבה, ולראה איך זה משפיע עליך בריצה, ואיך אתה מרגיש, ואיך אתה יום אחרי זה. ואז בכל התזונה שלך. בדיוק, בתזונה שלך. כלומר, זה לא שבוא נעשה סימולציה, ואז אחר כך אני אגיד לך איך להתחרות. כלומר, יש פה בעצם שלושה שלבים. השלב שלפני של לראות את האימונים שעשיתי בתקופה האחרונה, לקבל תמונת מצב ולקבל החלטה איך אני רוצה שהתחרות שלי תראה, לעשות את הניסיון ולראות, ואחר כך לראות האם הוא צלח, ואז מתוך התובנות לראות איך אני רוצה שתהיה התחרות. בעצם הכנה למחנה. בדיוק. עכשיו, כשאנחנו עושים תחרות בחול, זה גם כן אנחנו עושים דבר שהוא דומה, אבל אנחנו תמיד צריכים להשליך, להשוות ולדמות, כי אנחנו לא באותם תנאים ולא באותו מסלול. גם הישראמן כישראמן, כל פעם, כל יום הוא יום אחר, והמזג אוויר הוא יהיה שונה. והמזג אוויר למטה הוא לא מזג אוויר למעלה. אבל גם אז אנחנו לקראת התחרות נקבל איזושהי החלטה. כלומר, אם אנחנו אומרים, אוקיי, היה לנו יום עם משטר רוחות מדהים, ולכן אני מצפה שהבן אדם ירכב ב-4 שעות, סתם אומרת, אבל אם משטר רוחות של מחר הוא כנראה יהיה 4:20, לא שום דבר מדויק, אבל הערכת מצב, אז אני אולי כדאי שאני אוריד טיפה את האחוזים של הרכיבה, כי אני הולך להיות יותר זמן על אופניים, ולא כדאי שהוא ירד שחוט לריצה. אז אני אעשה איזושהי אחת מצב. עכשיו, מה שאנחנו עושים במחנה אצלנו, זה תמיד אנחנו, אני כן, אנחנו עושים ביום השני את הסימולציה, גם כדי למנוע מאנשים לנסוע הביתה על גוף פצוץ. ואנחנו, אני כן אוהב תמיד שביום הראשון כבר יש עומס. אנחנו יוצאים לרכיבה טובה, לאיזושהי שחייה, כדי לא להגיע טריים, כי אנחנו בסוף הרי בסימולציה, אמנם ביום כשהיא ביום שישי אנחנו מרשים לעצמנו יותר להימרח על השעות, כי אנחנו לא חוזרים הביתה, אז זה כן מאפשר לנו לעשות נתח יותר גדול מהנתח של התחרות, אבל זה אף פעם לא יהיה התחרות, בטח לא למי שעושה את המלא. החצי עוד יותר, מזכיר לי את האז שסיפרת לי על רעיון של פודקאסט עם איזה מאמן, שאמר שספורטאי אולימפי יעשה כל יום מרחקים של אולימפי, וחצי יעשה כל יום מרחקים של חצי, הספורטאי העלית שלו, אבל ברור שמתאמן למלא לא כל יום ירכב 4 שעות וירוץ שעתיים. למי מאיתנו לוקח מלא 4 שעות ושעתיים? אבל ברור שאצלך זה בעיה. אם אתם לא תספיקו, מי אנחנו? בכל אופן, אז אנחנו לא נעשה את המרחק המלא, אבל כן, אני רוצה, אז איך אני יודעת, האם, כאילו, הריצה שהייתה לו באמת משקפת את הריצה שתהיה לו בתחרות, הרי הוא לא עשה את כל המסלול רכיבה לפני זה. ולזה אני אוהבת טיפה לייצר עייפות ביום שלפני, ולהגיד, אוקיי, פה
אמנם עשית פחות, אבל הגעת יותר עייף, לא הגעת בטייפר, הגעת טיפה יותר מוטש, ולכן אני מקבלת תמונת מצב טיפה יותר טובה על איך תנהל את התחרות עצמה שלך. אני אגיד שהמתאמנים כבר כמהים ליום התאוששות שלפני המחנה, וקיבלתי כבר כמה טלפונים והודעות הבוקר, שהם כבר שחוטים מעכשיו, העומס שאת בונה להם. אז, אז אנחנו כן טיפה נוריד, מורידים עצימות בתחילת השבוע, כדי להגיע למחנה בכל זאת עם איזשהו רזרבות, כי יש פה איזשהו איזון, שמצד אחד אני לא רוצה שתבוא לסימולציה רענן מדי, תעשה אותה טוב ותקבל תמונה שלא משקפת את מה שיהיה לך בתחרות. מצד שני, אני גם לא רוצה להוריד מוטיבציה ותחושת מסוגלות. כלומר, אני כן רוצה שתרגיש מה זה להיות חזק ושאתה מסוגל ויכול ושיש לך את זה. כן. אז יש פה איזשהו איזון ביניהם, בין הדברים האלה שאנחנו רוצים לייצר, וכן, להרגיש את המקומות שהם חשובים. את, גם את הירידה בריצה, ואיך שאנחנו מגיעים, וכן, לא רק לרדת בריצה ולהגיע למלון. כן לתת כמה הזדמנות על המסלול, לכיוון ריף הדולפינים, עם הרוח פנים, לראות איך זה משפיע עליי, איך אני עובר לריצה במישור, ולא להגיע לתחרות ולהיות מופתע מהדבר הזה. אז גם וגם... גם אני, החידוד שנתת לגבי המזג אוויר ביום הסימולציה, לעומת המזג אוויר בתחרות, הוא גם מאוד חשוב, כי כולם מאוד שמחים שיש מזג אוויר מדהים בסימולציה, כמו שבדרך כלל קורה, ואין רוח, ושמש נעימה, ובדיוק ככה נלבש, וככה זה מרגיש אחרי השחייה. ואז בתחרות נפתחים שערי שמיים, היה לנו את זה גם קצת בשנה שעברה, וכולם מאוד מאוכזבים. אבל אני בסימולציה עשיתי בארבע שעות, איפה זה מגיע עכשיו, עוד חצי שעה הזאת? נכון. אז עדיף שתחוו את זה בסימולציה, ותקבלו הפתעה טובה בתחרות. וגם אם לא, אז לדבר על זה. אז בגלל זה אנחנו גם מדברים על הדברים לפני, ולהבין שכאילו גם אין פה איזה, כמו שתמיד אני אומרת, אין פה איזשהו מרשם. אנחנו מדברים על זה הרבה. אם פעם היינו אומרים, 60%, 65%, 70%, הקדנס הזה בדיוק, זה הכי נכון, טי פלוס, ככה לירידה, זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים לראות כל ספורטאי, את היכולת שלו, את ההרכבים שלו, מה נכון לו, מה לא נכון לו. גם על זה יהיה לנו פודקאסט מיד אחרי המחנה, קצת נדבר יותר על דיבייט הקדנס הגדול. האם יש קדנס שהוא נכון או לא נכון, נביא את אלדד, נדבר איתו גם על זה. אז אנחנו צריכים להבין שלכל אחד יש את תמהיל שהוא נכון, נכון, לא? נכון, ושנכון לא היום. בדיוק. אם חזרתי מלידה, אם חזרתי משלושה חודשי מילואים, אז נכון. אני בן אדם אחר, וזה מה שנכון לי היום, וזה בדיוק. מעולה. בדיוק, וצריך לזכור שבסוף גם, זה עוד דבר שאני תמיד אומרת אותו, שאחד הדברים החשובים באימונים, וגם להתחרות, ולהתחרות הרבה, גם אם אתה אחרי לידה, וגם אם אתה אחרי, להיות מסוגל לעבוד על השמיעה האבסולוטית שלי, של החושים שלי, של ההרגשה שלי, כי בסוף, מי שיודע לעשות כיוונון נכון ביום התחרות, הוא לוקח את האירוע הזה. כאילו, אין פה שאלה, הוא עושה את הכי טוב שלו. כן, ללמוד להרגיש את עצמי. ולא ללכת, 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 בום, אני נפלתי לצוק. איפה היית? לא שמת לב, לא הרחת שיש צוק, לא ראית שיש צוק, היה כתוב שלט, צוק. אז זה בדיוק העניין. כלומר, ברגע שאנשים מתחרים הרבה, מרגישים הרבה, עושים הרבה סימולציות, וכל הזמן גם מנתחים, זה מה שהיה, איך זה, לעומת מה שציפיתי, איך זה הרגיש לי. אני יותר, ואז אני אבוא לתחרות ואני ארגיש, אוקיי, את זה כבר הרגשתי פעם, זה לא סימן טוב, זה כן סימן טוב, אני יכולה לתת יותר, אני צריכה לתת פחות. וגם לפעמים, גם לחוות כישלונות, זה גם בסדר, כי תמיד אני אומרת, אם אתה לא עובר את הגבול, אתה לא יודע איפה הגבול. אבל לפעמים צריך לעבור אותו, כדי להרגיש שמגיעים אליו ומבינים אותו, זה חלק שהוא חשוב. טוב, יאללה, שיגיע כבר מחנה האימונים. נכון. והתחרות, והשגרה. ושכולם יחזור הביתה. הגיע הזמן. טוב, נסכם. כן. אז עברנו על כל מיני גורמים שמקשים עלינו, כשאנחנו יוצאים משגרה, מכל מיני סיבות, מילואים, פציעות, ריונות, על זה שבכלל אין מסגרת, ואנחנו לא מוקפים באנשים, זה שתי סיבות, אין יעדים, ויש תחושה של אי ודאות, ושהכל מסביב מתבטל, אז למה? ואני לא בכושר, אני לא במשקל, ועכשיו גם בתקופה של המלחמה, כל הנושא של מי אני שתעסק בספורט, לעומת כל מה שקורה עם חטופים והרוגים בעזה. ודיברנו על הכלים והדרך לחזור לשגרה. אז דבר ראשון, לקהל ציפיות מול עצמי, לא לחשוש מהכישלון הזה שיגיע, עכשיו הציפייה שלי היא לצאת לאימון, וזה מעולה. לחזור למסגרת, לשגרה, גם לחברים שמסביב, וגם לנקות את כל המחשבות שאני מקשות עליי לחשוב, רגע, אז איזה קצב אני צריך לרוץ? לא, פשוט תבוא, המסגרת כבר תעזור לך להמשיך.
אני חושבת שזהו. כן. יאללה, אז כבר סיפרנו לכם קצת מה הולך להיות בפרק הבא. נכון. תודה שהזנתם, ונתראה.